מזה 3 שנים תושבי חיפה, כפר סבא ורעננה נחשפים לפרויקט הספרייה הציבורית בתחנות האוטובוסים ברחבי העיר. התושבים מוזמנים לקחת או להניח ספרים ללא תשלום מהמדפים שהותקנו בתחנות. קבוצת האומנים, ארט אספיונאז', עומדת מאחורי המיזם שהפך לסיפור הצלחה בזכות הרתמות העיריות, ובעיקר מפני שאומץ על ידי התושבים. בימים אלו הפרויקט מתרחב גם לפתח תקווה. הפרויקט התחיל במעשה מחתרתי מאוד בחיפה. פשוט הנחנו שם מדפי ספרים על גבי תחנות אוטובוס, וזה תפס בקטע מדהים, נפלא. ומשם זה התחיל להתגלגל באופן קצת יותר מסודר עם העיריות, עם נציגים מהספריות העירוניות בכפר סבא, רעננה, עכשיו בפתח תקווה. אנחנו עושים פעולת מחקר קטנה של מיפוי של הצירי תנועה הראשיים בעיר. אנחנו בעצם רוצים שאנשים, איפה שנמצאים התחנות שיש בהם הכי הרבה אנשים והכי הרבה אוטובוסים, שם תהיה הספרייה, כדי שכמה שיותר פעילות תהיה סביב הספרייה. יש מי שיאמרו שמדובר בנאיביות, אבל גישת השיתוף שמנחה את הפרויקט מוכיחה את עצמה. כל היופי בפרויקט הזה הוא שהתושבים לוקחים איזשהו אחריות ובעלות על הספרים, על הספריות האלה, והם שמים ספרים משלהם, ספרים שהם היו זורקים לפח אם הם לא היו שמים אותם. אז בעצם מי שמתפעל את הספריות האלה זה התושבים עצמם. היעדים הבאים הם רמת השרון, הרצליה כנראה, והיד עוד נטויה. פרויקט הספרייה הציבורית לא רק מנטרל את החסם הכלכלי בפני קריאה, אלא גם מאתגר את התפיסה שהפכה את הספר עצמו למוצר צריכה. ובכלל, אם כבר צריך לחכות לאוטובוס, לפחות הזמן לא מבוזבז.